השריפה בצ'ילה חומר למחשבה. מדוע? רמח"ל כותב בספרו מסילת ישרים: יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה הוא שיתברר ויתאמץ את זה לאדם מאחורתו בעולמו, ולמה צריך שישים לבתו ומגנתו בכל אשר עמל כל ימי חייו. והנה מה שאומרנו חכמים זכרונם לברכה, והוא שאדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו, שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול לכל הילדים שיכולים להיבד. אמנם מקום העידון באמת עולם הבא, ואני רואה בהכנה מצרכת לדבר הזה, אבל גם בעולם הזה כתוב, אם כתוב ככה, כך היא דרכה של תורה, פת המלח תאכל, מים במצורה תשתה, ועל הארץ נשען, וכיצר תזה. אבל אם בתורה אתה עמל, אם יש תוכן אמיתי לחייך, אשריך בעולם הזה, וטוב לך בעולם הבא. אומר רמח"ל, את העניין הזה הוא מדבר כאן על עבודת האדם בעולמו, שיש ניסיונות, יש מבחנים לבן אדם, ממה שעולה, אבל הוא אומר ככה: אם יהיה לבן חי וינצח המלחמה מכל הדדים, יש מלחמה פנים מרחות, כמו שמסביר, ייסורים מצד אחד, שלווה מצד שני, עושר מצד אחד, עניות מצד שני, יש לאדם ניסיונות קשים, השאלה אם הוא בוחר את הדרך ללכת העולה במעלה הדרך להתקרב לבורא עולם. אם יהיה האדם השלם שיזכה לדבר גמרו ויצא מן הדבר הזה להיכנס בטרקלין לאור בור החיים, כפי השיעור אשר קבע שתצרו ותאוותיו ולהתרחק מן המרחיקים אותו מן הטוב וישתדל לדבק בו, כן יסיגר וישמח. ואם תעמיק עוד בעניין תראה כי העולם נברא לשימוש האדם. באמת כל מה שיש בעולם זה תכליתו ותועלת האדם. אם לא היה אדם בעולם, אז כל העולם אין המשמעות. ואנחנו רואים שכתוב הוא סידר שאנחנו משתמשים בכל דבר שבעולם לתוארתנו. אמנם, הנה הוא עומד בשיקול גדול, כי אם האדם נמשך אחר העולם, אם תרחק בבורו, הנה הוא מתקלקל ומקלקל העולם עמו. ואם הוא שולט בעצמו ונדבק בבורו, הוא משתמש מן העולם רק להיות לו לסיוע לעבודות ברר, הוא מתעלה ועולם עצמו מתעלה עמו. בואו ניקח את הקטע הזה, הוא מביא כאן את המדרש, כתוב במדרש כך. הוא מביא את המדרש, נטלו הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון, מדרש קהלת. בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון, נטלו והחזירו על כל אילני גן עדן, ואמר לו, ראה כמה מעשיי, כמה נעים משובחים מהם, כל מה שבראתי בשבילך בראתי, תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. שימו לב, הוא מדבר כאן על העצים, על היופי של העולם, שיש מבחינה של גן עדן, והכל תלוי באדם. בחנוכה השנה שעברה, נשרפו דווקא מקומות יפים מאוד המקום הכי יפה בארץ זה כרמל, המקום היפה בעולם זה בצ'ילה. מה קרה? בחנוכה זה נשרף. למה? למה זה נשרף בחנוכה? אז כאן הוא אומר ככה, אם אדם, זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא לבן אדם. ראה מעשה אלוקים, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם שנטלו נחזרו על כל אילני גן עדן, דווקא לאילנות, על הפארקים. אמר לו, ראה מעשה כמה נעים משובחים, עם כל מה שבראתי בשבילך בראתי, תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. אם אנחנו נסתכל, אז נראה, גם בשנה שעברה נשרף יערות הכרמל עם קורבנות אדם כל כך רבים, נורא. השנה, אני לא יודע אם יש קורבנות שם, אבל על כל פנים אני שומע ש85,000 דונם נשרפו בפארק הכי יפה בעולם הם קוראים לזה. וחושדים שישראלי בתרשלנותו גרם לזה. מדוע? מה קורה כאן? דווקא בחנוכה. מדוע? אם כך, אנחנו יכולים גם לצרף את עופרת יצוקה לפני 3 שנים גם כן בחנוכה. מדוע? מה העניין? אם אנחנו נסתכל היטב, נבין את המשמעות כאן פשוט. הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו על מנת שאנחנו נשתמש בזה לטובה. וזה התפקיד של עם ישראל ללמד את העולם. בחנוכה אנחנו שמים את החנוכיה בפתח הבתים כדי לומר, אנחנו באנו להאיר את העולם.
בשמונה הדורים, כל המצוות השכליות ושבע מצוות לנוח, אנחנו באים להעיר את העולם. אם אנחנו לא מעירים את העולם, אז זה להפך. אש שורפת. שרפנו את עזה, חלק בשביל, בגלל שאומנם היו סיבות ראויות ביותר, הם עשו לנו מלחמה, לא הייתה ברירה. אבל אם היינו מלמדים אותם שבע מצוות לנוח, יכול להיות שזה לא היה קורה. יש לי ניסיון שמישהו כתב לערבים שבע מצוות לנוח, אני ראיתי את הסרט של חב"ד, איך שהם מחבקים את מי שבא עם השבע מצוות לנוח, הערבים בכפרים. אני שמעתי שגם כן הספר של שבע מצוות לנוח גרם ששני שהידים ביטלו את רצונם להתאבד. אולי זה מה שקורה כאן. חנוכה זה זמן שאנחנו צריכים להעיר את העולם, אם אנחנו לא מעירים את העולם, אז חלילה שורפים את העולם. נרות חנוכה הם לא נרות של אבוקה, של שרפה. אולי זה גם מסביר לנו מדוע צריך להשתמש דווקא בנרות קטנים. לא לפידים, לא מדורות, כי זה יכול לשרוף. בעיקר אנחנו משתמשים בנרות שזה כל כולו נועד להעיר. אם אנחנו לא עושים את זה, אז מי יודע מה שקורה. זה עוד מסר קשה שקיבלנו מהשנה מחנוכה, שמזכיר לנו את השנה שעברה, מזכיר לנו את לפני שלוש שנים. כל זה אומר לנו ככה, או שאנחנו מעירים את העולם, או שחלילה אנחנו מסכנים את העולם. לכן, כתוב פה ככה מפורש את המדרש מבית האור, כתוב, מביא עוד מדרש, האור שגנזו הקדוש ברוך הוא לצדיקים, זה לשונו. כי מה שראה אור שגנזו הקדוש ברוך הוא לצדיקים, שמח, שנאמר אור צדיקים ישמח. אם האור בא להאיר את העולם, אז יש שמחה בעולם. אם האור זה אור, אור זה אש, זה אור. זאת אומרת, זה גם כן הופך להיות חלילה לאור וסורק. ולכן אני חושב שזה אחד מהמסרים של השנה שאנחנו צריכים ללמוד אותו. להבין שהתפקיד שלנו זה לבנות את העולם, ולא חלילה. אני לא יודע אם זה נכון שזה בגלל לא נגרם, אולי לא בגלל נגרם, אבל עצם הדבר שמדברים בעולם, שבגלל רשלנות של יהודי ישראלי. מה עושה יהודי ישראלי בצ'ילה? יהודי צריך להיות בארץ ישראל, יהודי צריך ללמוד תורה, לעבוד את השם, או לפתח את ארץ ישראל. מה עושים בחוץ לארץ? מה מחפשים בגויים? זה פשוט בריחה מן המחויבות שלנו. אז לא פלא שקורה אסונות. וזה מסר נוראי של השנה.